שלום לך עורכת הדין נטע עמר שיף. שלום רב. ושלום לך פרופסור סנדי קידר, שתכף נגדיר אותך, אתה בכל כך הרבה כובעים, אתה גם מי שהכניס את הנושא הזה של צדק חלוקתי לשיח הציבורי, שלתפיסה אנחנו מכירים כבר שנים, אתה גם פרופסור למשפטים, ואנחנו מדברים על הקולקטיב המזרחי האזרחי. ונטע, ניתן לך להתחיל. יש רפורמה, החליטו לנו שמריצים רפורמה, ואתם מביאים נקודת מבט אחרת, שונה ממה שאחרים ואחרות מעלים. אז בואי תציגי אותה. נכון. קודם כל, קולקטיב אזרחי-אזרחי זה בעצם התכנסות של ברגע חירומי, רגע חוקתי, חירום משטרי, כן? שבו אנחנו פעילים ופעילות מזרחים שרואים במזרחיות לא רק ביולוגיה, כן? אלא בעיקר עמדה פוליטית. באנו ושאלנו את עצמנו איך באמת צריך להתייחס למה שקורה כרגע, כי מצד אחד אנחנו רואים בפירוש ניסיון של הפיכה משטרית, כהניסטית, כן? אלימה. Eh, כזאת שלא זכויות אדם ולא, eh, ולא, אולי גם לא בני אדם, אני לא יודעת מה, eh, מעניינים אותם, ודאי לא אוכלוסיות מודרות ומוחלשות, eh, לא מזרחים, לא פלסטינים, eh, לא מגדרים שונים, eh, והם eh, מכוונים בצורה מאוד מאוד ברורה. להפוך את מדינת ישראל למדינה שמספחת את השטחים הכבושים ושולטת על עם, עם אחר בלי התנצלות, כן? אז מצד אחד זה מה שאנחנו רואים לנגד עינינו, הפיכה שהיא אנטי חברתית, אנטי מזרחית ואנטי ערבית, ומצד שני אנחנו יודעים שאם אנחנו רק נתנגד לזה, אנחנו בעצם תומכים, פחות או יותר, במה שקיים כיום ומה שקיים כאן ומה שאנחנו קוראים לו לא להפיכה המשטרית ולא לסדר הישן הוא סדר מאוד מאוד בעייתי. הוא סדר שבעצם גם מרובד אתנית, כן? אנחנו יודעים שבכלל, שמזרחים הם בוודאי לא במישור המשפטי, כן? בוודאי לא במישור החוקתי, הם לא קטגוריה, ומצד שני הם זרמי העומק, כן? החברתיים, הפוליטיים, ש, שאולי לא, הם לא מניעים, או זו לא הייתה היוזמה שלהם, של מזרחים להפוך את מדינת ישראל לאיזושהי דיקטטורה כהניסטית, מצד שני, אלו זרמי העומק שמנהלים ש... את הפוליטיקה הישראלית, כן? זה... זה... זה בעצם מצב שבו אנחנו לא יכולים להמשיך להשלים איתו, אוקיי? אם כבר מדברים על רפורמה, אנחנו דורשים רפורמת עומק, ורפורמת עומק כזו שבאמת תבוא ותגיד מהם השסעים שקורעים את החברה הישראלית מבפנים ו... ומאפשרים לקיצוניים מטורפים לקחת את זה עליו. פרופסור סנדי קידר, אז אומרת נטע על השסעים ואני לא יכול לומר חוץ מאשר לומר כן בקול רם, מפני שהשסעים קיימים אפילו מתולדות הציונות, אם ניקח את זה, מתחילת הציונות, אבל בוא נאמר מתחילת המדינה בוודאי, ובעצם כולם מרוכזים ברפורמה אבל הבעיה שלנו זה, מה שאני קורא לו, צריך לשים את האמת על השולחן, מה קרה בוואדי סאליב, מה קרה עם הפנתרים השחורים, מה קרה במעברות, מה קרה לילדי תימן, מה קרה לעולים החדשים שלקחו להם את הפיצויים, מדבר מגרמניה, ועוד אלף אחד מלחמת יום הכיפורים. אין סוף של בעיות שאנחנו כל הזמן אמרנו, רגע, יש לנו מדינה להחזיק, אז... בואו נשים את זה בצד, אבל אנחנו עכשיו חוטפים את זה בפרצוף, כמו שחטפנו באירועי אלפיים, במגזר, ושהייתה התפוצצות, ואנשים לא הבינו, וואו, מה קרה, הם היו שכנים טובים עד עכשיו. כן, אז טוב, אז קודם כל אני אגיד שבאמת אני בא בכמה כובעים, אני גם כ... בעצם, אני גם נשיא האגודה לצדק חלוקתי, ש... בעקבות הפעילות על צדק חלוקתי עוד בבגץ הקשת, אנחנו בעצם הקמנו ארגון שמשמר ומתחזק ומקדם את הרעיון של צדק חלוקתי, וגם כמובן חברתי לקולקטיב המזרחי-אזרחי, ששם אני חבר מן השורה, וגם בפורום המרצות והמרצים למען למשפטים למען הדמוקרטיה ועוד כל מיני כובעים. עכשיו, תראה, הבעיה, אני חושב שכמובן אני מסכים מה שאמרת, אני חושב שיש בעצם כרגע איזשהו רגע שהוא מצד אחד חשוב מאוד ומצד שני מאוד מבלבל. כלומר, יש פה, איך שאני רואה את זה, מאבק בין שתי אליטות, בעיקר אליטות אשכנזיות, על ההגמוניה. מצד אחד אליטה שאומנם רוכבת על הגל נאמר או על השסעים אבל המובילים שלה הם בהחלט הם מובילים אג'נדה אשכנזית הכוח המניע הוא בייחוד המתנחלים שברובם, לא כולם אבל אני חושב שסמוטריץ' יותר מכולם מסמן את זה ורוטמן ואחרים שהם אג'נדה רדיקלית, משיחית גם נאו-ליברלית, כלומר זה, זה לאומנית ונאו-ליברלית ביחד, שהם בעצם הכוח התוכף שרוכבים גם על אה, האינטרסים של אה, נתניהו, אה, להימלט ממשפט ואינטרסים אחרים, גם הרצונות של אה, הקבוצות החרדיות, הן האשכנזיות והן המזרחיות, לשמר על ה... חלוקת הנכסים שלהם, למרות שאני חושב שזה פוגע בהם בטווח הארוך. אז זה צד אחד. הצד השני, הגופים הדומיננטיים שעונים בצד השני, הם בעצם אנשי הסדר הישן. כלומר, הם רוצים לחזור למה שהיה לפני הבחירות של הראשון לנובמבר. עכשיו, מה שמאפיין אותנו, שאנחנו אומרים, תראו, כמובן שאנחנו מתנגדים נחרצות לרדיקליזציה המשיחית. אנחנו לא חושבים שהחזרה לסדר הישן הוא הפתרון. ולכן גם, אני מניח שזו תהיה השאלה הבאה, או אחת השאלות הזאת, תגיד לי, ולכן אנחנו גם כל כך כל כך מתנגדים למה שנקרא משא ומתן, למה שקורה באופן חשאי בבית הנשיא. אז אם תרצה, אני לא יודע אם אתה רוצה שאני ארחיב עכשיו, או שאתה רוצה לשאול לא, נטע. אני, אני... אני רוצה לקחת משהו שאתה אמרת ושתתייחסו שניכם האם זאת באמת שאלה של אשכנזים ומזרחים או שזאת שאלה של אנשים שרוצים להיות ליברליים ואנשים שרוצים אה, סמכותנות ואני בכוונה עושה את ההפרדה הזאת מפני שאני רואה מזרחיים ואשכנזים שנמצאים בקבוצה שאתם מייצגים ואני רואה מזרחים ואשכנזים שנמצאים בקבוצה השנייה ומה שאני שמתי לב זה שיש כאלה שכמו ששמואל בשמואל א' הם באו אליו עם ישראל ואמרו אנחנו רוצים מלך אז הוא אמר, בשביל מה אתם צריכים מלך? שירדה בכם ויעשה לכם? ויש אנשים שרוצים מלוכה פה, כן? <אז> צריך לשים את זה על השולחן, אז אולי החלוקה צריכה להיות אחרת. ו... לחשוב על האזרחים שרוצים כמובן לפתור את כל הבעיות, נטע. אני, אני לכן גם הזכרתי את כל הדברים שנעשו, צריך לשים את זה על השולחן, אבל זה נעשה גם למזרחים וגם לאשכנזים, שהם היו חלשים ומוחלשים שלא היו בהגמוניה, שלא היו באליטה, כי יש המון אשכנזים שלא היו שם. Okay. אני אגיד ככה, קודם כל, בוודאי שיש אי שוויון בישראל, כן? אי שוויון... איביון... שמתבטא גם בנגישות להזדמנויות בחינוך, גם אי שוויון מעמדי, כן? גם אי שוויון בוודאי במש... ב... בשליטה על משאבי ציבור, משאב הקרקע הוא מאוד מאוד ברור, ואני חושבת שזה די ברור שאי השוויון הזה יש התאמה בין אי השוויון יש שוויון בהרבה תחומי החיים לבין הריבוד האתני, אוקיי? לבין, ה... לבין המוצא הדתי והחלוקה הגסה שקיימת במדינת ישראל זה בין מזרחים, בין יהודים יוצאי ארצות ערב והאסלאם לבין יהודים יוצאי אירופה ואספה ואמריקה. אז זה מאוד מאוד ברור שיש התאמה. אם אנחנו מסכימים לזה, השאלה היא מה המשמעות הפוליטית, כן? של הדבר הזה. עכשיו, אני לא מסכימה שהחלוקה היא בין סמכותנים לליברלים, מכיוון שזה בדיוק החלוקה הזאת, היא החלוקה שאנחנו מתנגדים לה, אוקיי? אלו שדוחפים לרפורמה הם כביכול הסמכותנים, את תקרא לזה הדיקטטורים וכולי, הלא דמוקרטים, ומי הם הדמוקרטים האמיתיים? מי שמוחים כיום, זה בדיוק מה שסנטי אמר, כן, הדיכוטומיה הזאת כן? בין מי שהוא דמוקרט לבין מי שהוא לא דמוקרט שהיא נופלת, אה, על, נופלת בעצם על תפיסות ש, שהן פשוט לא רואות את הריבוד האתני הזה אי אפשר באמת, לי, אני שואלת, כן? בוא נשאל אותך האם אתה, האם אתה רואה באמת אה, ליברלים אמיתיים בישראל במובן הכי עמוק של המילה אני ש... שמח ששאלת, ששאלת אותי אני שמח ששאלת אותי. אוקיי, לא, אני רוצה רגע להגיד עוד משהו. מעט מאוד, את צודקת. הטענה שלי היא שגם מבין אלה שצועקים דמוקרטיה בכל מוצאי שבת, הם לא יודעים מה הכוונה, והם לא מבינים, כי גם הם, מה שהם רוצים זה להחליף את המלך. זאת אומרת, המלך הקיים לא טוב להם, הם רוצים מלך חדש. זה אין הבדל. זאת אומרת... יותר מזה, יותר מזה, הם רוצים... הם קוראים למי שלא מגיע להפגנות האלו, למחאה, לא דמוקרטיים. טוב, לא ייתכן לקרוא לאימא שלי לא דמוקרטית, כן? מדובר באישה שלא מגיעה למחאה, מכיוון שהיא לא מרגישה שהמחאה הזאת מייצגת אותה בשום דרך, אוקיי? ויש מזרחים במחאה, אני נמצאת במחאה, אוקיי? אני מזרחית אני נמצאת במחאה, אבל אני נמצאת שם על אף שאני מרגישה את הניכור הזה, על אף שאני מרגישה את השקר הלא ליברלי. אין פה באמת. כן, תפיסה ליברלית של שוויון אמיתי, כי אם היה שוויון אמיתי, כולם היו עובדים, ובוודאי שזה לא היה, פשוט לדבר על אי השוויון הכי חזק, הכי ברור כאן, שהאוכלוסייה הערבית היא בכלל לא נמצאת בתוך הגדרת הלאום הזאת, כן, של חוק הלאום וכולי וכולי. אבל אני רוצה להגיד לך עוד משהו. רק הערת ביניים, נטע, כשהיה הסיפור של הקורונה, כל אלה שלא רצו להתחסן, קראו להם בוגדים, קראו להם, זה, זה בדיוק בא מאותו מקום, קראו להם מרססי נגיפים, זאת אומרת, התפיסה, וכאן אני כבר נכנס למשהו יותר עמוק של גם תפיסות מוסריות ואתיות, ששם כן. את צריך להיכנס. כן, אני, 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 אבל אני רק רציתי להישאר סליחה ב, בנקודה, תשארי, בסדר. ולהגיד לך למה צריך כן לדבר על זה כעניין מזרחי-אזרחי. וכעניין מזרחי אשכנזי ולא במובן הביולוגי, אוקיי? אם אני אדבר עליו רק במובן הביולוגי, אני לא אהיה לא פחות גזענית מכל אחד אחר. זה לא סיפור ביולוגי, אוקיי? זה סיפור של חוויה אזרחית מכוננת, החוויה של מזרחים מזרחים הפכו להיות מזרחים פה בארץ הזאת, כשהם הגיעו, הם לא היו מזרחים ככה לפני כן, כן? זה צריך להיות ממש ממש חשוב, נכון שהיה ביישוב הישן, ספרדים, אשכנזים, זה היה אורגני, להתהוות החברתית של, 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 של הארץ הזאת. אבל מזרחים הפכו לי, זה, זה חוויה שאנחנו רוצים לתרגם אותה ולהגיד היום בצורה מאוד ברורה, ולכן החשיבות של לדבר על זה גם, להגיד את זה, זה סוג של ניימינג לתת לזה שם. יש פה אה, מזרחים רבים שלא מרגישים שהם מפעילים את האזרחות שלהם באופן עצמאי. וזה, זה, לשם אנחנו נכנסים. אנחנו אומרים, כן, מזרחים בוודאי קיימים כאן, יש פה בעיות מפה עד לאחד להחדשה לכולם, ויש אשכנזים שנמצאים במעמד כלכלי נמוך, ויש גם מזרחים שיש להם טונות של כסף, בסדר? אוקיי. אבל כאשר אנחנו מסתכלים על החברה מבחינה סוציולוגית, אנחנו רואים שמזרחים הפעילו את האזרחות שלהם במובן הפוליטי ב-77', אוקיי? ב-77' הם אמרו להתראות, או סגרו את הדלת ולא להתראות, כן, למפא"י ולמדיניות הגזענית שלה, אוקיי? והשאלה היא האם הנאמנות הזאת, כן, שהתחילה במהפכה של 77 או בהפיכה של 77 האם הנאמנות הזאת משרתת אותנו כיום, אוקיי? והנאמנות לימין, והתשובה... שאלה נפלאה, שאלה, שאלה נפלאה. לא, התשובה היא לא, התשובה היא לא. ברור שלא. היא, אם הימין היה מקדם מדיניות חברתית שוויונית, בכל התחומים, בתחום העבודה, בתחום החינוך, בתחום הבריאות וכולי, לא היינו רואים שעד היום יהיה שוויון באמת ממשיך להיות אה, מחולק על פי אה, מוצא, מוצא אתני. אני חושבת שהשקר הזה הגדול אה, הוא, הוא שקר שקיים משני הצדדים, משמאל ומימין, ולכן אני אומרת, החלוקה בין ימין לשמאל היא לא חלוקה שמשרתת אותנו, לכן לא מעניין אותי, יהיה נציג אופוזיציה, נציג קואליציה, ש, שיש שאלות עומק שאתה קראתי עליהן מוסריות וכולי. שאני חושבת שאנחנו צריכים להכניס את האצבעות לשם, ושם כמזרחים שלוקחים מחדש את האזרחות שלנו, שואלים מהי המשמעות להיות מזרחי כיום במובן הדמוקרטי הכי עמוק של המילה. סנדי, אז בואו נמשיך את הכיוון של נטע. בעצם צריך לעשות פה את מה ש... Uh, עשו בהרבה מדינות, לא בהרבה, בדרום אפריקה, באירלנד ובקנדה, לשים את האמת על השולחן. וזה בעצם מה שנטע אומרת, פשוט אני מתרגם את זה למילים אחרות, אבל זה בעצם לקחת את הנושא, לשים אותו על השולחן, ולהתחיל להתמודד איתו ברצינות. וזה באמת לא עניין של שמאל וימין, מפני שגם בשמאל וגם בימין בוגדים באזרחים. בוגדים, ב... ב... לא אומר בכל האזרחים, אבל בקבוצות לא קטנות. כן, תראה, קודם כל אני אתייחס לכמה את נקודות שאמרת שעלו בשיחה. אני חושב שבהחלט יש פה משהו, כשאנחנו מדברים על מזרחיות, אז גם השאלה, המזרחיות היא גם הבנה והכרה בכך שאנחנו חיים גם במזרח התיכון. כלומר, זה משהו רחב יותר, זה גם ללכת גם נגד הניכור מהמקום שבו אנחנו חיים בו. והמזרחיות גם כבנויה כמשהו שהוא אה, נבנה, ואני מסכים לגמרי מה שנטע אמרה, זה, זה חלק מיצירת הזהויות שנוצרו פה בעקבות העליות או הגירות היהודיות החל אה, משלהי התקופה העותומנית. שאני, התפיסה שלי היא שגם מזרחיות, גם אשכנזיות וגם פלסטיניות במידה רבה, נוצרו בתוך כור ההיתוך הזה כאחד כנגד השני והמזרחים במידה רבה הובנו על ידי התפיסה האוריינטליסטית האוריינטלי, הציונית כמשהו שהוא בין, בין הערבים לבין האשכנזים ולכן גם מוקמו בציר מסוים, כן? זה בסופו של דבר יצירות שנוצרו פה, כן? לא במקום אחר. עכשיו אם נחזור רגע לשאלה של ההפיכה המשטרית והמזרחיות, אז אני חושב שאין ספק שהממשלה הזאת לא משרתת יותר את האג'נדה או את האינטרסים של המזרחיים או של הקבוצות הפריפריאליות או מה שאורן יפתחת ואני קוראים בכתיבה, שלה, בכתיבה שלנו אתנו-מעמדיות. תן רק דוגמה על מה שעולה עכשיו, ההרחבה ו... של חוק ועדות קבלה. ועדות קבלה מובנות כאנטי ערביות. אומר לך יריב לוין, אני נגד זה שאני רוצה שצריך לאפשר יותר יהודים. יהודים יגיעו ליישובים הקהילתיים. בפועל, אחת הקבוצות המרכזיות שמודרת מיישובים קהילתיים, עם כל הפריבילגיות שבאות לכך, עם כל הסובסידיות שניתנות לקבוצות חזקות, הם המזרחים. כלומר, המזרחיות פה משלמת מחיר מאוד מאוד כבד על כל ההבניה החברתית הישראלית של שלושת הקטגוריות המרכזיות האלה, ועוד לא דיברתי כמובן גם על הקבוצות נוספות, כן? כמו החרדים, כמו העולים בחבר המדינות וכמובן הפלסטינים בשטחים. כן? עכשיו אני חושב שמה שאנחנו רואים פה במידה רבה, וזה לא מקרי שתראה שלמשל יש תמיכה בוועדות קבלה, גם בתנועה הקיבוצית, האשכנזים, וגם אצל המתנחלים. כלומר, יש פה משהו שהוא אה, אה, הרבה יותר גדול במידה מסוימת, שהוא קבוצות פריבילגיות שמנסות לשמר את הפריבילגיות שלהם, ומשחקות בעצם על, על, על אה, תחושות של קבוצות רבות אחרות. זה, זה, אה, ו... ו... אני חושב שבמידה רבה, אם אני חוזר לעוד נקודה שהעלית, זה היה, אלה שצועקים דמוקרטיה. תראה, אני פה מנהל מאבק שהוא במידה רבה פר מאבק פרגמטי. אבל קודם כל, ולכן אני גם שותף לקבוצות, אני גם כמו נטע, בתוך המחאה, ואני מאוד פעיל, בתור פרופסור משפטים וכולי וכולי. וכו אבל, לצעוק פה דמוקרטיה, בזמן ש... אין פה דמוקרטיה. אין פה דמוקרטיה מכיוון שמי שמכריע את הבחירות הם המתנחלים שיושבים בטריטוריה שהיא מחוץ לישראל, שבאותה טריטוריה יש אה, פלסטינים שלא בוחרים, זה לא נופל להגדרות הכי בסיסיות של דמוקרטיה. ואותם טייסים שאומרים אנחנו נסרב אם uh, יעלה, תעלה דיקטטורה, אבל לא חושבים פעמיים ומתנדבים כאשר אומרים להם לחסל איזה פעיל ג'יהאד עם המשפחה שלו, זה uh, הדמוקרטיה הזאת היא מאוד מאוד uh, בערבון מוגבל. ועכשיו, כאילו, אני לא יודע אם אני רוצה להגיע גם לנקודה של בית הנשיא. תכף אני את... אגיד, אבל אתה יודע שאני אפילו הולך יותר רחוק. אני טוען שמאז ומתמיד לא הייתה פה דמוקרטיה כי בעצם הכנסת תמיד שרתה את הממשלה והממשלה עשתה מה שהיא רוצה ובהרבה מהעוולות שעליהם אתם מדברים נטע וסנדי זה משם זה בא משם ההחלטות ליישב אנשים במקרה הייתי השבוע במושב של עולי תימן הם עשו את המסע מחלסה לעין שמר הידועה לשמצה שאנחנו לא נזכיר מה קרה שמה ומשם זרקו אותם באישון לילה לאיזה מקום חקלאי כלום אוהלים שום דבר ואלה ו... החלטות ממשלתיות זה ועדות תכנון ותכנון ו... ו... של ממשלה זאת אומרת שהדמוקרטיה הייתה תמיד בערבון מוגבל, ואני הייתי, ואפילו הייתי אומר שאנחנו היינו בסוג של דיקטטורה כמעט מההתחלה, והטענה היא שאין מה לעשות כי ככה מקימים מדינה. אני לא יכול לסתור את זה, רק לכאוב את זה. אז כן, רצית נטע ואחר כך ניתן לסנדי לדבר על בית הנשיא, כן. לא, רציתי להגיד, אתה יודע, אפשר להתחשבן, החשבונות של המזרחים, בוודאי של תימנים וכולי, ומרוקאים, כן, וכולי וכולי, מכל המדינה, הם חשבונות, אגב, פתוחים. הבעיה שלנו, זה שהם פתוחים. זאת אומרת, הבעיה שלנו... שאנחנו ש... לא שמים את זה על השולחן ואומרים, בוא נתמודד עם זה. שלא לוקחים, כן, לא מחוקקים חוקים. שבאמת סוגרים את הסיפור הזה, שסוגרים סיפור, שעוולות עבר, לא באמת רוצים להתמודד עם זה. אגב, בעיקר, בעיניי, זה לא עניין של כסף ופיצויים, בוודאי זה עניין של ילדי תימן והמזרח והבלקן. לפי דעתי, החשש הכי גדול של הפרקליטות, אם כבר מדברים על הפרקליטות, כן, זה ברגע שפותחים פשעים נגד האנושות של יהודים כנגד יהודים במדינת היהודים, אז יבוא, יהיה לגיטימציה של פלסטינים, של ערבים, לדבר על פשעים שנעשו נגדם, כן? שכל כך, כל כך, כל כך מדינת ישראל עושה כדי להכחיש אותם. אז, אז הסיפור הוא באמת סיפור משולב של... של, של שממשיך עד היום. אז קום <אז> אז... המדינה, בסדר. הבעיה היא הבעיה של... לא, של אבל אנחנו, זה, זה מין סוג של מחלה ממארת, אני לא רוצה לקרוא לה בשמות, מחלה ממארת שמלווה אותנו, כי כל הזמן אה, עוד סימפטום ועוד סימפטום שצצים, ולא לחינם, ואני גם יכול להבין, את, אה, אני לא מזדהה, אבל אני יכול להבין גם את סמוטריץ', שהוא נולד למציאות שלוקחים אותו בוקר אחד ואומרים לו תעוף מהמקום מה, מה שלך, זה לא הוא אישית, אבל לא משנה, מגוש קטיף. טוב, כן טוב, לא טוב, אבל אתה עוקר אנשים, הם זוכרים את זה. זאת אומרת, וחבל שאנחנו לא זוכרים את הדברים האלה, שמה שאנחנו עושים לאחרים צריך ללמוד כעם שנעקר מאדמתו בגולה, ואנחנו נבהלים מלעסוק בזה. תראה מה זה אשכנזיות. כשעוקרים את מפוני גוש קטיף, זוכרים את זה והופכים מדינה שלמה להיות בת ערובה. לדיקטטורה, כן? אבל כאשר גירשו את תימני כנרת, עוד כפר שממש לאחרונה נודע לי עליו תוחלת, כן? זה, מי אתה יודע... מי יודע את זה בחייך? מי זה יודע? ודאי, מישהו טייל את... תה... שם? אז אל תגיד שזוכרים את זה. אל, אל תגיד שזה פריד את זה. לא. שמשקיעים? התכוונתי שאני מעלה את זה בכוונה, כי זה נושא שעכשיו אקטואלי. הנושא שקרה בכנרת מטריד. כבר uh, עשרות uh, שנים ואנשים הולכים עם הזיכרון הנורא הזה בדיוק כמו שפליטים אחרים גם פליטים פלסטינים שבאים uh, uh, אני גר בירושלים ויש פליטים שהנכדים מגיעים אומרים להם זה כאן היה הבית של, של סבא וסבתא ובשקט מקוננים על מה שהיה וגם מי שמטייל בערי ירושלים ובנהריה וכל מיני מקומות להסתכל איפה יש גלי אבנים ולחשוב מה היה שם לפני כן <אח> אז זה סתם אני לא אומר שצריך להחזיר או משהו אבל להתמודד כן <אח> סנדי בית הנשיא אז אני אגיד תכף ונגיע לבית הנשיא. אני, אני אגיד ככה, קודם כל אני מסכים איתך, זאת אני עובד בפרדיגמה שמדברת על ישראל כאתנוקרטיה, לא כדמוקרטיה בעצם מההתחלה. אבל גם אם אנחנו מדברים באופן פורמלי, צריך לזכור שהייתה פחות משנה אחת שבה בעצם חלק גדול מהתושבים תחת שליטה ישראלית לא היו תחת שליטה צבאית. עד 1966 היה ממשל צבאי על הערבים, חלק גדול מהם. בימי 67 אנחנו מנהלים ממשל צבאי על הפלסטינים, אז אפילו מבחינה פורמלית, להגיד שפה זה דמוקרטיה זה מאוד מאוד קצר, כן? עכשיו, אני מסכים איתך גם שצריך להתייחס, זאת אומרת, צריך ללכת לתהליכים של הכרה ופיוס, אבל, אבל ואתה יודע, אתה יכול לדבר על עוולות בלי שהתוצאה של עוולות היא החזרת המצב לקדמותו, כי אתה לא מתקן תמיד עוול בעוול. הבעיה המרכזית היא שהעוולות האלה משחקות תפקיד עד היום. הקצאת המקרקעין והנכסים המקוריים, הם עדיין קובעים את יחסי הכוח במידה רבה בתוך החברה הישראלית. כן, כשאתה יושב ב... קרקע שקיבלת באיזה בצהלה למשל ואחר כך אתה מקבל עליה בעלות ומישהו אחר היה בדיור ציבורי ומפנים אותו מהבית זה לא רק החלוקה ההיסטורית של שנות ה-40 המאוחרות ושנות ה-50 אלא גם מה קורה היום היום עצמו ולכן צריך להתייחס לזה. עכשיו נחזור לבית הנושאים. רק עוד הערה קטנה, אתה עכשיו הדלקת אותי, אתה יודע, אסור להדליק אותי יותר מדי. <laughs> יש גם בעלי הון. שקיבלו פה, הם עשו תעשייה, וקיבלו במתנה מקומות, והם עושים מזה יופי של כסף היום, על מה שהם קיבלו מאיתנו, מאבותינו וסבותינו, רק כדי לעשות תעשייה, ומהרגע שאין תעשייה, שלום, תחזיר את זה, ניתן לך איזה פיצוי כספי, אבל תחזיר את זה לציבור, ואל תעשה על זה כסף. אבל זאת רק הייתה הערה. כן, שום. בהחלט. תראה, גם זה קורה, ושוב, הרבה. אנחנו יכולים לראות המשכיות, שהיא, אני לא אומר שמאל וימין, שהיא, נגיד בין תנועת העבודה ההיסטורית לבין הליכוד והקבוצות וה... המסונפות להם. אז תנועת העבודה ההיסטורית עשתה הקצאה מסוימת של נכסים מהסוג הזה, אבל הליכוד והקבוצות המסונפות המשיכו את ההטבות האלה. וכשאתה מסתכל על מפעלי ים המלח, וכשאתה מסתכל על האופן שבו תשובה וקיבלו את הגז, וכל זה... הדברים האלה הם סופר בעייתיים. ויש פה איזה משהו, מה שאני חושב שצריך להבין, זה שיש פה איזשהו מבנה על, או מבנה עומק, שהוא חזק יותר ממה שאנחנו רואים בוויכוח בין אה, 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 שני הגושים המרכזיים היום. וכאן אני חוזר בדיוק, ואז אני מגיע לבית הנשיא. מה קורה בבית הנשיא? בבית הנשיא, יש לך לכאורה את נציגי האופוזיציה והקואליציה שדנים על איזושהי פשרה. עכשיו, הנשיא, ואני אומר את זה בצער, לדעתי הוא ממש ממלא תפקיד מאוד שלילי, אני אומר את זה בצער. ראשית, הוא, להבדיל נניח מהאומץ הראוי להערכה של נשיאת בית המשפט העליון, של היועצת המשפטית לממשלה, באמת באו ואמרו דברים כדורבנות על התהליכים. הנשיא שותק. הוא שותק כשתוקפים אותם, הוא שותק כשמשתלחים בצורה, מפעילים אלימות איומה, זאת אומרת, הוא מנסה להלך במקום שכבר, אין, שכבר לא קיים, זאת אומרת, להיות על הגדר, אבל כבר לא קיימת גדר. עכשיו, מה שהוא עושה, ואני אומר את זה ממש על הנשיא עצמו, הוא בעצם, מה שעולה זה למשל, שבתוך דיון משא ומתן בבית הנשיא, שהוא חשאי, שיש בו כל מיני... גורמים ועמותות בעלי אינטרסים. המכון לדמוקרטיה, המכון תכלית, שכולם ממומנים בסופו של דבר על בעלי הון. הם כאילו במחנה הנאור במרכאות, אבל אתה לא יודע, אני ראיתי מה עשו אה, המכון לדמוקרטיה על כנס הורוביץ', שהוא כנס ניאו-ליברלי קיצוני, קיצוני, כלומר צריך להבין את זה. בדברים האלה זה יחד, והם היועצים. החשאים. עכשיו, מפלגת העבודה שהייתה מעורבת בהתחלה, פתאום מגלה שמתנהל איזה מין מסלול עוקף שלה כי הנשיא רוצה להגיע לפשרה. הערבים היו אולי איזה פעם אחת בשביל לשתות קפה ותמונה ונעלמו. הקולקטיב המזרחי-אזרחי היה פעם אחת בפגישה ואחר כך זהו. הם ענו לנו דרך אגב נטע בבית הנשיא, כתבנו מכתב לא עונים אפילו, ענו... עכשיו, אני חושב... אתם ש... לא מספיק חשובים, כן. סנטי, אתה צריך להבין. לא, להביא. לא, אני, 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 יש לי קצת ניואנס. רגע, אני, אני רק אומר דבר כזה. העמדה שלי היא שאסור לנהל הליך כזה בחשאיות, בסלקטיביות, בלי לשתף, למשל, את הנציגות של החברה הערבית. כשאתה מדבר על הסדרים חוקתיים, כאשר הקבוצה שהיא תיפגע הכי הרבה, זה ברור, היא המיעוט הקבוע, ואתה לא מדבר איתה, וכשיש לך בעצם את לפיד וגנץ, שהם מייצגים לדעתי מרכז ימין, פשוט קצת פחות קיצוני מאשר הגוש הנוכחי, זה לא לגיטימי בעיניי לנהל את התהליך הזה. אנחנו חושבים, או אני אגיד בשמי כרגע, שמה שצריך זה לפתוח את ההליך הזה, לאין הליך שיהיה הרבה יותר גם מלמטה, שאנשים יביעו מה הם רוצים, שיביעו את החזונות שלהם, ולא קבוצה של פוליטרוקים מטעם עצמם ועוד כמה יועצים מטעם עצמם, וחלק קטן מאוד מהאופוזיציה, לא כל האופוזיציה, מבחינת הייצוגיות, ינהל את זה. עכשיו, אני רק אומר פה דבר אחד, למרות שיש לי ביקורת על המחאה, תשים לב שגם המחאה עצמה, מאוד מאוד מבקרת את ההליך הזה ומתנגדת לו ולכן אני חושב שצריך בעצם לעצור את המשא ומתן הזה בבית הנשיא כל פעם מדליפים כל מיני דברים ולעשות משהו שהוא הרבה יותר שקוף ומשתף אני רוצה לאתגר את שניכם חצי דקה נטע בעצם אני, אני מלכתחילה לא ראיתי בזה תועלת כי זה משא ומתן בין פוליטיקאים שאני לא רואה הבדלים ביניהם זאת אומרת הם חושבים אותו דבר זאת אומרת זה סדר ישן לא טוב מקבלים חוקים במיעוט ומתייחסים לציבור כדבר נחות כי הם נבחרי העם ומדברים בזלזול לא רק שמחה רוטמן, גם גלעד קריב וגם אחרים דיברו באותה צורה ואני לא בא בטענות דווקא לזה או לזה, אלא כל אחד מבין את תפקידו כמו שהוא מבין. אני חושב שעד שלפוליטיקאים לא יהיה קוד אתי, הם צריכים לשבת בשקט ולסתום את הפה חזק, מפני שהם פועלים בצורה לא אתית ולא מוסרית. אבל מה שהשאלה שאני רוצה לאתגר אתכם, דווקא בגלל היותכם, סנדי אני מכיר אותך כבר עשרות שנים את נטע אני שמח להכיר היום אה, ולברך אותך אה, ואת העשייה שלך למה לא להתחיל לעשות את הדיון האזרחי בחוץ אנחנו לא צריכים את הנשיא מה אנחנו צריכים אותו אנחנו צריכים את הנשיא אני צריך את גלעד קריב אני צריך את מיכאלי אני צריך את לפיד את גנץ לא אני לא צריך אותם לא, לא אותם ולא את סמוטריץ' ולא, שיהיו בריאים הם כרגע הסדר הישן נהדר בואו נעשה אנחנו את תהליך האמת שלנו, את תהליך הריפוי והפיוס ונתקדם, נציג את האג'נדה האזרחית, את הסדר, את הסדר החדש שאנחנו רוצים, האזרחים, נקבל הסכמה ואני מאמין שאם אנחנו נקבל הסכמה גם הם יקבלו, לא תהיה להם ברירה. אוקיי, okay, אם אפשר, um, אני אגיד כמה דברים קצרים um... קודם כל, בית הנשיא, אני אגיד שכתבו בהתחלה, באמת נכתב לבית הנשיא, ודווקא בית הנשיא כיבד אותנו מאוד, וכן הזמין אותנו. ואנחנו הגענו לבית הנשיא, ואנחנו שטחנו בפניו את ההמלצות שלנו, שבאמת ההמלצות האלו עוסקות גם בסוגיות של ייצוג הולם, כן? של אוכלוסיות מוחלשות, ולא של עמדות פוליטיות בתוך ועדה למינוי שופטים, וגם בקרב השופטים עצמם, ודאי לא להסתמך על ועדות איתור וכאלו ואחרות, ודאי לא רק, לא רק, בוודאי גם, אבל לא רק להתעסק בשאלה של ייצוג אופוזיציה ושליטה מוחלטת של... קואליציה, כן, ושל הממשלה בהליך אה, מכירת השופטים, דבר שלחלוטין של מחסל את עצמאות מערכת אה, אה, השפיטה, ברור, לזה אנחנו לגמרי מתנגדים. אה, אנחנו אה, המלצנו בפני הנשיא גם Eh, eh, לעזור לנו, כן, לדחוף ש, שכל הסוגיה של צדק חלוקתי, כן, תהיה מעוגנת בחקיקה, שיעוגן חוק זכויות eh, חברתיות, חוק יסוד, eh, שבוודאי eh, תהיה התייחסות לכך שהחקיקה הישראלית לא צריכה להתפשט לאוכלוסיות שנמצאות מחוץ לשטח הריבוני של מדינת ישראל וכולי וכולי, המלצות מהסוג הזה ושיתוף הציבור בהליכי חקיקה זה הלב של העניין. רוצה לומר לא משהו באמת על הפשרה שכרגע אנחנו שומעים עליה כיום, אנחנו מדברים על זה שיהיו יואמשים שיכהנו עד איזה שש שנים וכולי, וכיואמשים הופכים להיות הבעיה. עכשיו אנחנו חושבים שיואמשים הם באמת חלק מהבעיה, כן? גם מכיוון שאין שהם... שם באמת ייצוג הולם אוקיי? לאוכלוסיות מודרות אבל גם מכיוון שיש איזשהו שיח של מקצוענות שהרבה פעמים מכסה על עמדות מוסריות פשוט שליליות, אוקיי? שליליות, לא שוויוניות, אנטי חברתיות ואנטי מזרחיות ואנטי ערביות, אוקיי? אז אנחנו לא חושבים שהיועמ"שים כפי שהם, הפרקליטות כפי שהיא עובדת כיום זה באמת אה, אה, אידיאל, אבל אנחנו כן חושבים שהפתרון הוא לא בצמצום שלהם, הוא לא בהפרטה כן, של כל המערכת הייעוץ המשפטי הממלכתי, שכן אמור להיות מחויב. מי אם לא המדינה והיועצים המשפטיים של המדינה, עובדי המדינה, מחויבים, כן, לעקרונות של שוויון ושל צדק, כן? מי? עורכי דין פרטיים שמביא רוטמן או מביא סמוטריץ' כשמתאים לו? אבל הדבר, הלב של העניין של היועצים המשפטיים זה, אם החקיקה הייתה כזאת בישראל, מכיוון שיש משבר, אזרחים מאוד גדול, כפי שתיארת אותו כאן, אה, אה, מיכאל, אה, בין, בין נבחרי הציבור, צריך לפתוח את החקיקה לשיתוף הציבור. בוודאי חקיקה של חוקי יסוד, בוודאי הליך של כינון חוקה, כן? אבל גם חקיקה רגילה, שהיא משפיעה על הרבה מאיתנו, כן? על האזרחים אה, בכל תחומי החיים שלנו. אנחנו פשוט לא מודעים לזה. יש איזה חבר כנסת, הוא עושה דיל, אתה יודע, קואליציה, אופוזיציה וכולי וכולי, מפלגות עושות דילים מעל הגב שלנו, ומה שנמצא בהסכמים הקואליציוניים הוא בעצם איזשהו בור שחור שיכול להיכנס לשם כל מיני דברים שאנחנו לא בדיוק מודעים להם, אוקיי? גם כל ההסכמים האלו כמובן נעשים מחוץ לרדאר הציבורי. אז אני כן רוצה להגיד שאנחנו כרגע, באמת בהתייחס ל... להצעה שלך, באמת, אנחנו כבר הרמנו את הכפפה, כן? ובקולקטיב מזרחי אזרחי, בדיוק אתמול, כן, התחלנו את הדיון הראשון שלנו, במה הוא החזון החוקתי שלנו, כן? כמזרחים, מתוך תפיסה, ומתוך תפיסה, שוב, כמזרחיות, כתפיסה שמאגלת בתוכה את המאבק נגד אי השוויון לכלל האוכלוסיות, כן? אנחנו, במובן הזה, לקחנו בפירוש בעלות על האזרחות שלנו ורוצים שיצטרפו אלינו עוד ועוד אזרחים, מזרחים ולא מזרחים ופלסטינים וכולי ויוצר ברית המועצות ואוכלוסיות אתיופיות ואנחנו רוצים לא בהנהגתנו אלא ביחד, בשותפות, כן, גם איתנו באמת לדבר על הדברים שחשובים לנו בכל הסוגיות האלו, כן, בסוגיה של, של חוקי יסוד, איזה חוקי יסוד, אני פשוט לא מקבלת את זה שאנשי יש עתיד הולכים לעשות דיאלוג, כן, או משא ומתן לגבי זכות לחינוך. עכשיו התלבשו על הזכות לחינוך, שהיא הזכות הכי חשובה, וכשמדברים על זכויות אדם, מדברים על זכות לחינוך, למה? כי פתאום אינדוקטרינציה פוליטית הופכת להיות בעיניהם הדבר הכי הכי חשוב, לדבר על דמוקרטיה. לא. יש גם זכויות, זכות לדיור, כן? הזכות לשוויון הזדמנויות בקבלה לעבודה ובוודאי בנגישות למשאבים ציבוריים שונים וכולי, ובחינוך, שוויון בחינוך. אלו הדברים שמעניינים אותנו לא פחות, מעניינים את האזרחים לא פחות, אוקיי? Okay? אז לכן, ובוודאי אגב הנושא המדיני, כאשר מדובר על הליך של כינון חוקה, כאשר אנחנו שולטים, כן? על... מיליונים של פלסטינים שהם לא אזרחים סוג ב', הם פשוט נתינים, כן, כן הם נתינים, להם צריכה להיות זכות להשתתפות בהליכי חקיקה, אפילו חקיקה צבאית. אתה יודע שיש אה, עשרות אלפי, כן, צווים צבאיים שמסדירים, בוודאי בשטח C, כולם אומרים שטח C, מה זה שטח C? שטח שחיים בו בני אדם, חיות בו, בו קהילות היסטוריות, ש, שהמפקד הצבאי, היועץ המשפטי של הגדה המערבית, כן, ומשרד הביטחון, מחליטים איך ירו החיים שלהם, אפילו בענייני סביבה, האם הם כן יכולים להקים בורות אגירת מי גשמים, או לא, או, זה, זה, או, האם הם יכולים להקים אוהל וזה נחשב בנייה בלתי חוקית, או לא. זה דברים הזויים לחלוטין, והאנשים האלו, הם פשוט שקופים לחלוטין, וזו לא הדמוקרטיה שלי. הזכות לדיור... גם שם, מעבר לקו הירוק, עם... כל עוד אנחנו שולטים שם, כן? וגם האנשים שם צריכים שיהיה להם קול. גם תחת כיבוש, בוודאי שצריך להפסיק אותו, אבל גם תחת הכיבוש הזה. ובוודאי בתוך ישראל. זאת אומרת, אני רואה קו ישיר בין הפינויים הקפואים בגבעת עמל, כן? ויש שכונת הארגזים בכפר שלם, לבין הפינויים הקפואים במסף עירייתה, כן? שיהיה ברור, יש קו אחד, והקו הזה אומר, לא ניתן לאוכלוסיות שמפריעות לנו לבנות את המגדלים שלנו, כן, ולייצר יותר ויותר הון לנו, כן, ושילכלכו לנו את האזור, כן, בשפה שלהם, בתרבות שלהם, הפרימיטיביים האלו. אז, אז מבחינתנו, הליך כינון חוקה, סירוש צריך להיעשות על ידינו. על ידינו, על, יושב... על ידי האזרחים. שנייה, רמי, על ידי האוכלוסיות המודרות בעיקר, כי אם אנחנו לא... ניקח את ההליך הזה, אז המכונים למיניהם יעשו לנו את זה. אני לא חושבת שהם מייצגים אותנו בשום דרך. התפיסה שלך מאוד מובנת, גם עולה ממחקרים שאני עשיתי. ללא ספק ומה שאני פשוט מוסיף לשיח שלנו את הנושא של מוסר ואתיקה שמשום מה כולם שמים אותו בחוץ בגלל זה אני גם לא אוהב את המאבק ברפורמה המשפטית הבעיה שלי היא לא משפטית הבעיה שלי היא רפורמה מוסרית אנחנו צריכים לשנות את, ה, את, ה, את, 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 את תפיסות העולם שלנו ולהבין שאנחנו עם שמצפים ממנו שיהיה מוסרי עם שעבר מה שהוא עבר וזה מה שנקרא העוצמה הרכה של ישראל, אנשים לא מבינים את זה. אנשים מסתכלים על ישראל בעיניים הרבה יותר גדולות, במיקרוסק... לא במיקרוסקופים, במיקרוסקופ אלקטרוני, רק מהסיבה הזאת. הם אומרים, אם היהודים שעברו את זה עושים כך, זה מותר לכולם. ואנחנו צריכים להבין, גם אלה הדתיים אומרים שאנחנו אור לגויים, אם זה אור לגויים... לא אוסיף, כן. סנדי. כן. אה... א', אני מסכים איתך לגמרי, אני חושב שתמיד השיקול העליון צריך להיות השיקול המוסרי, קודם כל. עכשיו, השיקול המוסרי כמובן לוקח גם שאלות פרגמטיות וגם שאלות כאלה, אבל לא יכול להגיד, אתה לא יכול להגיד מבחינה מוסרית זה א' ומבחינה תועלתנית זה ב'. כלומר, יש כמובן, השיקול המוסרי הוא זה שצריך לשכלל את כל הדברים ואז להגיד, מהו העליון. לכן למשל האנשים שאומרים לי, טוב, אנחנו נלחם פה על הדמוקרטיה, אבל נשים בצד עכשיו את השטחים, אני אומר, תראו, זה לא, זה לא הולך. או אנחנו רק, כלומר, יש פה בעיה, אני, אני גם מסכים איתך, ואני חושב שאנחנו חיים בחברה שבעצם, עם דמויות, שבעצם הדוגמה שהילדים שלנו והנכדים שלנו והאנשים, שחושבים שזה בסדר להיות מושחת, שזה בסדר להיות שקרן, שזה בסדר, זה לא בסדר. את... שוב, יש מציאות ואתה חייב להצט... ל... ל... להתבסס גם על המציאות, אתה לא יכול לחיות ב... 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 באיזה הזיה, אבל אתה חייב. עכשיו, אני אענה לכמה מהשאלות שלך. אחד, לגבי היועצים המשפטיים וההצעות העומדות היום על סדר היום. שוב, זה קצת כמו מה שהיה לגבי הארנונה. שמצד אחד עולים על נקודה שהיא נכונה, של חלוקת משאבים לא צודקת בין יישובים עשירים ועניים, אבל מצד שני אתה עושה מניפולציה שהיא לא נכונה. באותו דבר יש בעיות עם מערכת המשפט הנוכחית, אבל הפתרון שמציעה הממשלה הזאת הוא גרוע יותר, כי אחד הדברים הכי חשובים הוא ביזור כוח. ואני מעדיף שאפילו שיהיו לי כמה מוקדים שהם לא טובים שנלחמים אחד בשני, מאשר שכל הכוח יהיה מרוכז בידי ארבעה-חמישה אנשים במקרה הטוב שהם ראשי הקואליציה. שכל השאר יהיו שפוטים שלהם. אני מעדיף, פרקליטות לא כל כך טובה, ובתי משפט לא כל כך טובים, וחברי כנסת לא כל כך טובים, ורוד, וממשלה לא כל כך טובה, ותקשורת לא כל כך טוב, טובה, כי אז דרך הסדקים ביניהם אפשר גם לעשות שינוי. אז זה, אה, אה, כלומר אפשר וצריך לעשות רפורמות. אבל מה שמדברים פה זה מצביעים בחלק מהמקרים על בעיות, אבל הפתרונות רק מחריפים את הבעיות ולא פותרים. עכשיו, שתי שאלות עושות. אחד, אני חושב שלא כולם אותו דבר. אני חושב שגלעד קריב ורוטמן הם לא אותו דבר, כן? אני לא, אתה יודע, רוטמן מייצג עבורי איזה רמה של גזענות. ומשיחיות, ו... שהיא בכלל בקטגוריה אחרת של רוע מאשר מה שמייצגים, נגיד, מה שמייצג גלעד קריב. אני, אני לא חושב שהם אותו דבר. זאת אומרת, צר... אי אפשר להשטיח את הכול. כלומר, יש גם בין אה, אה, אנשים שאתה לא אה, אה, חושב שהם מייצגים הכול, אתה עדיין חושב שיש הבדלים בקטגוריות. עכשיו אני אחזור לשאלה של השיח מלמטה. למה צריך את בית הנשיא, אתה אומר את העומר הזה? תראה, כשאתה חושב אפשר על הספר של נעמי קליין, דוקטרינת ההלם, מה שהיא מראה שם, זה שהרבה פעמים היו שינויי משטר שבאו מגוזמות מאוד מאוד טובות, כמו נפילת האפרטהייד, כמו שקרה עם דס וונסה בפולין וזה, ואז ברגע של השינוי, כוחות פוליטיים תפסו את הרגע הזה והסיטו את ההפיכה לכיוון הפוך לגמרי ממה שרצו את השינוי. ומה, ולכן, מה שמטריד אותי, הכוח, בסופו של דבר, יש כוח פוליטי מאוד מאוד חזק במערכת הפוליטית הקיימת, במערכת ההון הקיימת שתומכת במכונים וכו' וכו'. אז כמובן, התפקיד שלנו, ולהשמיע קול נגדי, אבל זה לא פשוט, כלומר זה לא מה אתה צריך, את... הנשיא הוא סמל, ואנשים שנמצאים שם הם בעלי כוח, ומי שנמצא והיועצים שלו, והמערכות האחרות, והתקשורת שעובדת מאחורי זה, זה לא uh, דבר שאפשר לזלזל בו, כלומר זה לא מה אני צריך אותו, אני צריך לי, ל, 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 לנהל uh, מעקב, אני צריך uh, uh, שקיפות, בשביל שלא יחטפו לנו את הדברים לאיזושהי פשרה שתהיה לא פשרה, אלא פשרה בין אה, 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 הרע ביותר ל, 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 לרע קצת פחות, ולזוז עוד יותר לכיוון הרע, שזה מה שעושה אה, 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 כרגע המשא ומתן בבית הנשיא. פרופסור סנדי קידר ועורכת הדין נטע אמר שיף. זה טעם לעוד שיחה, ואנחנו נעשה שיחת המשך, לא לדאוג, כי אנחנו כבר מדברים כמעט 50 דקות, וזה נפלא, אני חושב שהעלינו הרבה סוגיות, ובאמת, אנחנו את השיחה הבאה נתחיל מהנקודה שבה סיימנו. תודה רבה לכם. תודה, תודה רבה. רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה מיקי. להתראות.